פרשת קורח, אוי קורח, קורח. אצל החלבים יש מנהג שהם לא קוראים פרשת קורח בתורה. בחלב ככה היה, למה? כל שנה פרשת קורח הייתה להם מחלוקת. אש הייתה מתפרצת, החליט הרב שלהם, לא קוראים פרשת קורח, קוראים אותה תמיד בסמוך עם הפרשה שאחריה. לא קוראים אותה לבד. פרשת קורח היא תמיד אקטואלית. אין לך מקום שאין בו מחלוקת. בין איש לאשתו, בין שכן לשכנו, בין חברים בעבודה, בין תלמידים בבית הספר, בכל מקום. היה איזה דרשן אחד, שהוא לא היה יודע הרבה לדרוש, אבל הוא היה יודע טוב פרשת קורח. אז תמיד היה מבקש, אני מגיע בית כנסת, תראו לי ספר. אני מנסה להסתכל באותיות הקטנות, ואומר, אני צריך את המשקפיים שלי. ואז הוא מחפש את המשקפיים בכיס, הוא לא מוצא בכיס השני, הוא לא מוצא. אומר, איפה המשקפיים שלי? כנראה בלע אותם קורח. נבלע הוא באדמה עם קורח. טוב, כיוון שכבר הזכרנו את קורח, נדבר על פרשת קורח. כן? אבל באמת, שקורח זה אקטואלי. ולא יהיה כקורח וכעדתו, התורה הקדושה אומרת לנו. אדם צריך להיזהר, לעשות הכל כדי לא להגיע למצב של קורח. קודם כל רקע היסטורי על קורח. קורח הוא בן דוד שני של משה רבנו. ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי. יש לנו משה רבנו, גם הוא מגיע, יש לנו יצהר, מי זה יצהר? זה אבא של קורח, מי הוא יצהר? אחיו של עמרם. זאת אומרת, קורח ומשה בני דודים, סליחה? לא שני, בני דודים. קורח בן כמה היה בזמן המחלוקת על משה רבנו? אתם יודעים בן כמה הוא היה? בן 130. מתי קורה הסיפור של קורח? הוא קורה בשנה הראשונה לצאת בני ישראל ממצרים אחרי סיפור המרגלים. ואני אסביר מה קרה לקורח, שתבינו שלא סתם הוא חלק. כשמשה רבנו הוציא את בני ישראל ממצרים, משה רבנו נזכר שצריך ללכת לטפל בארונו של יוסף. להוציא אותו. יוסף הצדיק לפני שהוא מת, אמר לאחים שלו, פקוד יפקוד אלוהים אתכם, ועליתם את עצמותיי מזה איתכם. משה רבנו הולך לחפש את ארונו של יוסף. אומרים לו, אתה יודע, פרעו, כדי שבני ישראל לא יצאו ממצרים, לקח את ארונו של יוסף, שהוא היה מעופרת, והטביע אותו בנילוס, שלא יכולים למצוא אותו. אי אפשר לצאת ממצרים בלי יוסף. מה יעשה? היה משה נבוך, נבוך, פתאום הוא מצא את שרח בת אשר. זקנה. נתנה לו צמיד שכתוב עליו שם המפורש, זרק אותו בנילוס, ארונו של יוסף צף, כמו פקק של שרם, שעלה למעלה. כשהארון של יוסף צף, צפו עוד הרבה אוצרות. היה קורח שהתלווה למשה רבנו, הוא מצא אוצרות שיוסף החביא. לא סתם אומרים, הוא לקח אוצרות אדירים שיוסף, יוסף קנה את כל התבואה, קנה את כל העולם כולו. אז בשנים של הרעב הוא נתן אוכל לכל העולם, והוא צבר כסף כחול אשר על שפת הים. וקורח מצא את האוצרות הללו, אומרת הגמרא, שהיו לקורח 300 פרדות, פרדות זה יכולות לעשות מסע גדול, שהיה עליהם רק מפתחות של האוצרות של קורח. כל כך הוא היה עשיר. לא, אתם חושבים שסתם אומרים עשיר כקורח? קורח היה עשיר גדול. עכשיו תחשבו, קורח יצא במדבר, יש לו אוצרות. מילא, אתם יכולים לראות, נו, אישה עם טבעת, יהלום, משוויצה ביהלום. יפה, אבל אם יש לך שק של יהלומים, יש לך 100 קילו יהלומים, ואתה הולך עם זה במדבר יום אחד, יומיים, שלוש, ארבע על הכתף,
אחרי כמה ימים, מה בא לך לעשות? לקח את היהלומים האלה לזרוק אותם. מה אתה יכול לעשות במדבר עם יהלומים? במדבר מה שצריך, מה צריך? צריך ממייה של מים, זה הכי חשוב. מים, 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 וקצת אוכל. עם ישראל במדבר יש להם באר מרים, יש להם תמן. חוץ מזה, חול ושמיים. מה יעשה קורח בכסף שלו? מה הוא יעשה בזה? יבוא להגיד לבן אדם, יש לי חתיכות של זהב, יגיד לו, מה זה בשבילי? חתיכות של זהב זה כמו החול, בדיוק אותו דבר. אז מה היה הרצון של קורח? להיכנס לארץ ישראל, כדי לבנות בניינים אדירים עם הכסף שלו, ובאמת, להביא לידי ביטוי את עושרו האמיתי. קורח שהוא בן 130, פתאום שומע שמשה רבנו אומר, אף אחד לא נכנס לארץ ישראל, במדבר הזה יפלו פגריכם, שערו פה 40 שנה במדבר, הוא יהיה בן 170, הוא לא יכול להיכנס לארץ ישראל, הוא ריאלי. אז הוא אומר, מה? אני לא אהנה מהכסף שלי? בשביל מה הוצאתי את זה במצרים? בשביל לקבור פה לזרוק הכל במדבר? נכנס בו שנאה על משה רבנו הבן דוד שלו, שנאה נוראית. על משה, על אהרון, וזה, תסתכלו, הפרשה מתחילה, ויקח קורח בן יצהר, אבל לא כתוב מה הוא לקח, ודתן ואבירם בני אליעב, ועוד בן בלב בני רובן, ויקום לפני משה, ואנשים בני 50 ו-200, מה הוא לקח? מה הוא לקח? ויקח קורח, מה הוא לקח? ויקח רובה, ויקח סוכריות, ויקח מה? רש"י אומר, ויקח, לקח את עצמו. רש"י התקשר בקושיה, זו קושיה עצומה. לקח את עצמו להיות נחלק מתוך העדה לעורר על הכהונה. וזהו שתרגם אונקלוס. אונקלוס לא אמר בארמית ויקח, במושג של לקח. הוא פירש את זה והתפלג, נפלג. עשה את עצמו חלק. כל עם ישראל כולנו עם אחד. כשיוצא אחד מתוך עם ישראל, הוא לוקח את עצמו החוצה. כל הגדולה של עם ישראל זה האחדות. מה אנחנו אומרים לפני כל מצווה? לשם ייחוד קודשה בריך הוא שכינתה. בדחילו ורחימו ורחימו, בייחודה שלים, אנחנו מייחדים את הכל בשלמות בשם כל ישראל. היופי שלנו זה הפסיפס המרהיב של הצבעים שיוצר את התמונה המושלמת. אבל אם נחשוב שתצא דמות בתוך התמונה ותעמוד בצד, גם התמונה תחסר, כי יהיה בה נקודה קרחת, כן, בלי כלום, וגם הדמות שהיא בחוץ, היא לא יפה כל כך כשלה עצמה. כל היופי שלה ביחד. והתפליג קורח, קורח יצא מן התמונה של כלל ישראל. חמור מאוד שאדם יוצא מן הכלל. כל זמן שאדם בתוך הכלל, זה לטב ולמוטב. גם העונש שלו הוא מעולם לא עונש קשה. תחשבו. מה יותר קל לדעתכם? שני אנשים שמרימים 100 קילו ביחד, שני אנשים שמרימים 100 קילו ביחד, או אדם אחד שמרים 50 קילו. מה אתם אומרים? מה יותר כבד על האדם? שני אנשים מרימים 100 קילו, קורה של 100 קילו על הכתפיים, היא שוקלת 100 קילו, כן? או אדם בודד שמרים קורה שוקלת 50 קילו. מה יותר כבד? איפה האדם מרגיש יותר כאב, יותר כובד במשקל? אדם שירים 50 קילו, למה? אם אתה מרים עם מישהו אחר, אתה גם מרים 50 קילו. המשקל מתחלק, בתוך הדבר הזה עצמו הוא זז מצד לצד, אני מרגיש פחות. יש מישהו שנושא איתך, זה הכוח של הכלל. גם בעונש, גם אם אדם נענש, הוא מרגיש פחות הכאב. לכן, מספר לנו הנביא, כשאלישה הלך איזה יום לשונמית, לאישה, קיבלה אותו יפה,
מה הוא אמר לה? אמר לה, תגידי לי, יש לך משהו לדבר אל המלך? אמרה לו, אדוני, בתוך עמי אני יושבת. אומר הזוהר הקדוש, אלישע הוא נביא השם. אמר לה, אישה, תגידי לי, יש לך משהו שאת רוצה שאני אעביר לבורא עולם? אני בלייב איתו, מה את רוצה? אמר לו, אני לא רוצה כלום. אני לא רוצה להיות מיוחדת, אני רוצה להיות עם כל הכלל ישראל. מה שמגיע להם, יגיע לי. למה? אם אני לבד, גם מסתכלים עליי לבד, גם מעמיסים עליי לבד, גם נותנים לי לבד, אני לא רוצה, אני פוחדת מהלבד. קורח, ברגע שאתה לא מוכן לקבל את ההנהגה של הצדיק, אתה יצאת מהעם. יצאת מהעם ישראל. עכשיו קורח, איך הוא יתחיל לריב עם הבן דוד שלו, עם משה? בלב שלו יש לו מועקה. זאת אומרת שכבר הלב שלו לא נקי כלפי משה רבנו. אנחנו הסברנו, שבוע שעבר הבאנו את דברי הרמח"ל, שהרמח"ל אומר שהמרגלים לא הייתה בהם נקיות. אותה נקיות גם לא הייתה בקורח. הוא כבר לא היה נקי כפיים ובר לבב. היה בו הרבה קנאה, הרבה זעם, עצור בליבו על משה רבנו. אז ממילא הביקורת שלו על משה רבנו היא לא אמיתית. עכשיו, איך אפשר לריב עם משה רבנו, בחיר כל נברא? משה רבנו זה בחיר הנבראים, אין אדם בעולם יותר טוב ממשה רבנו. משה רבנו, אי אפשר לריב איתו בכלל, אי אפשר. הוא כל כך ענב, והאיש משה ענב מאוד. דתן ואבירם מחרפים, מגדפים אותו, והוא הולך לפייס אותם, ולהגיד להם שיחזרו בתשובה. איפה ראינו דבר כזה? קורח כדי לריב עם משה רבנו, הוא יבוא ויתקוף מצווה שמשה רבנו ייתן. מאיזה מצווה הוא מתחיל? הוא מתחיל מהמצווה שסיימנו בה בסוף פרשה קודמת, אחרי פרשת המרגלים. איך הפרשה מסיימת? אתם זוכרים? איזה מצווה בתורה? פרשת שלח לך מסיימת, מצוות הציצית, אחרי המרגלים. ויאמר השם למשה לאמור, דבר בני ישראל אמרת עליהם, ועשו להם ציצית. פרשת ציצית מסיימת בפסוק, אני השם אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני השם אלוהיכם. בא קורח ואומר, רגע, רגע, אם זה זכר ליציאת מצרים, למה לא נצטוונו בה מיד שיצאנו ממצרים כמו התפילין? הרי פרשת תפילין היא מופיעה בפרשת בו. קדש לי כל בכור, פטר כל רחם בבני ישראל באדם ובבהמה לי הוא, כן? תזכור שמה, שהשם מקע כל בכור בארץ מצרים, מבכור אדם ועד בכור בהמה, כן אני זובח לשם. והיה לך לאות על ידיך, ולתותפות בין עיניך, כי ביד חזקה הוציאך השם ממצרים. זאת אומרת שכבר ביציאת מצרים, באה מצווה של לזכור שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, ולשים את זה על הראש, כן? זיכרון בין עיניך, תטפות בין עיניך, ובידך. אז בא קורח ואומר, למה עכשיו פתאום הוספת עוד עניין של ציצית? אתה בודד דברים מלבך. מה עשה? קורח היה עשיר, שלח לאלי אקספרס הזמנה, הוא מזמין 250 ג'לביות בצבע תכלת. הזמין 250 ג'לביות גדולות, שיתאימו לכולם, הלביש איתו 250 איש עם ג'לביות, בצבע תכלת, באו למשה רבנו. עכשיו הוא חתך להם את הג'לביות למטה, שיהיה להם 4 כנפיים, כנפות, ואמר להם, אמר למשה, תגיד לי, הבגד הזה חייב בפתיל תכלת? אמר לו משה, כן. אמר לו, פתיל. כל הבגד שלהם הוא תכלת. הוא מסתכל ביד, הוא רואה תכלת. הוא מסתכל על הבגד, הוא רואה תכלת. מה אתה? אמר לו, כן, אני לא יודע להסביר, יש לך שאלה טובה, אבל הקדוש ברוך הוא כך ציווה. אמר לו, אתה בודד דברים מלבך. אחרי זה בא, הביא חדר, שם בחדר ספרי תורה. אמר לו, איזה ספרי תורה? אמר לו, משה, תגיד לי, צריך לשים מזוזה בכניסה לחדר? אמר לו, כן. אתה גר בחדר, צריך לשים. אמר לו, מזוזה זה פרשה אחת מן התורה. קטנה בתורה. שמה ישראל, ואהבת. פה יש לי ספרי תורה שלמים. אני אשים מזוזה.
אתה ממציא דברים. כך אמר קורח למשה רבנו. כן? זה המילים, ויקח, לקח. מה לקח? לקח בגדי תכלת, לקח ספרי תורה. קורח, עם כל גדולתו, אתם חושבים שקורח היה איזה... מה זה רק ידען? הוא היה ראש הסנהדרין. קורח היה נושא ארון ברית השם. שתבינו, בבית השני, בבית המקדש השני, שעמד על תילו 420 שנה, הכהן גדול נכנס ביום הכיפורים לקודש הקודשים, בבית השני לא היה לנו את ארון הברית. החביאו אותו. המלך צדקיהו הצמין את הארון, לא יודעים איפה הוא. הארון הזה נמצא בירושלים העתיקה, באיזה מנהרה מתחת לאדמה. איננו יודעים איפה הוא. כי הוא פחד שהוא ראה שהבבלים נכנסים וכובשים, הרסו את החומה הראשונה. הוא הבין שהבית עומד ליפול ביד הבבלים, החביא את ארון העדות, את ארון הברית. אבל המקום שבו עמד הארון מקודש לדורות עולם. שתבינו, לא היה הארון, אבל הכהן גדול היה נכנס לכמה דקות לקודש הקודשים. אם הוא היה מתפלל אפילו, חושב על משהו שהוא לא רק לכללות עם ישראל, הוא מת במקום. עד כדי כך שמתו כמה פעמים כהנים גדולים בתוך ההיכל. מה היו עושים? היו קושרים לו שרשרות ברזל ברגליים, שאם הוא לא יוצא אחרי 5 דקות, מושכים אותו. 5 דקות. 5 דקות לחשוב מחשבה במקום המקודש הזה, שאין בו את ארון הברית. תחשבו מה, איזה קדושה הייתה כשהיה ארון הברית. עכשיו תבינו שקורח, כשעם ישראל נסעו 42 מסעות במדבר, מי מרים את הארון כשהולכים במקום במקום? קורח. אם הוא רק חושב, איך אני מזיע, איך בא לי לשתות כוס לימונדה קרה, במקום הוא מת. כן? הוא הולך איתו לפעמים 3 ימים, 4 ימים על הכתפיים. קורח היה יכול לחשוב מחשבות קדושות 24 שעות. מנושאי הארון היה. אבל מידות לא טובות מביאות אותו לזלזל באחד מ13 עיקרים של התורה הקדושה, שמשה רבנו הוא אדון הנביאים, ושהתורה נתונה מן השמיים. אם אני היום בא ואומר שמשה המציא ציצית, משה המציא מזוזה, יבוא מחר מישהו, יגיד, משה המציא שבת. הוא היה אוהב את היום הזה, רצה שכולם ינוחו בו. חס ושלום. כל התורה כולה אנחנו עושים אותה. אם אדם יבוא לפקפק, יבוא לפקפק, יבוא לומר, מה שלימד אותי הרב שלי, זה הוא המציא את זה, היה לו אינטרסים, חכמים המציאו, חס ושלום, אז כל התורה כולה לא תישאר בידינו. צריך לדעת למה אני אומר את זה. יש הרבה אפיקורסות. הלב נקרא, אני לא אוהב לדבר על עם ישראל. אסור לדבר. אבל היום גם בחינוך הממלכתי דתי, לומדים ספרי כפירה. כפירה אמיתית. אני זוכר כשהייתי ברבנות הראשית לישראל, הגיעו קבוצה של אברכים צדיקים שגרים בהר חומה, בגוש עציון, בוגרי ישיבת הר המור. והם הביאו איתם חוברות עבודה של החמ"ד, חינוך ממלכתי דתי. כשקראנו מה שהיה כתוב בחוברות, עשינו קריאה בבגדים. כפירה ברורה בשם יתברך. איזה דברים. מביאים בבתי ספר את נחמה ליבוביץ'. נחמה ליבוביץ' עוד איכשהו, איכשהו, אני לא אומר, היא לקחה שיטה של ביקורת המקרא. מסתכלים, התנ"ך איבד את כל קדושתו, והופך להיות ספר שמבקרים אותו, ביקורת המקרא. השם ישמור. מורידים את כל קדושת התורה. לומדים פירושים של כופרים
קסוטו, ארטום, זה אנשים שלא האמינו ביציאת מצרים. אנשים שלא האמינו בשם יתברך, שקראו את התורה כמו ספר היסטוריה, והדברים הללו מלאים כפירה, אחרי זה מתפלאים בחינוך הממלכתי דתי, איך יכול להיות ש-60% מהבוגרים של החמ"ד, של החינוך הממלכתי דתי, יוצאים לתרבות רעה, הולכים לצבא, מורידים את הכיפה, בוודאי שיורידו. לימדת אותם כפירה, לימדת אותם ביקורת המקרא, זלזלת בתנ"ך, נתת פירושים של דופי, הורדת את כל ההיימיש, את כל החום של התורה הקדושה, ואתה מתפלא? איך? אתה מתפלא? לומדים תורה בחוברות? לומדים תורה? כך מלמדים תורה? לומדים תורה מחומש? לא לומדים פרשיות נבחרות לתלמיד. פרשיות נבחרות לומדים. קוצצים את התורה מימין, משמאל. ואנשים שותקים. כואב הלב, כואב הלב. אי אפשר. תראו איך אנשים גדולים כמו קורח, שהם נושא ארון ברית השם. אבל הוא התחיל בביקורת מרומזת על משה רבנו. אחר כך הוא בא לכפור בעיקרי תורה. התלמוד הירושלמי אומר, קורח מין היה. חולק על ה-13 עיקרים. וזה מה שקורה עכשיו. רואים בציבור הדתי-לאומי, רבנים, מקבלים כל מיני תופעות, השם ישמור, חתונות של זוגות חד מיניים שמתחתנים ביניהם, שאומרים, תבין אותם ותעשה ככה. מאיפה זה נובע כל הדברים האלה? אנחנו מאמינים בתורה הקדושה שלא תשתנה בשום זמן חס ושלום. מה שמשה רבנו נתן זה אש, זה חומה. ומגיעים כל מיני אנשים שהורסים ונוטצים את חומת התורה הקדושה. והמוח שלהם מעוות. מעולם הם לא למדו מקרא בקדושתו. כשאדם לומד, כל התורה שהוא לומד, לומד נחמה ליבוביץ' במקום ללמוד רש"י, במקום ללמוד את התורה בקדושתה, המוח שלו מתעוות, מתעוות לחלוטין. אז הוא אחרי זה יכול להבין שיש זוגות כאלה וכאלה, ועוקרים את התורה מימין, משמאל, כל אחד כבר כואב עליו, אני לא מדבר, אני לא רוצה להגיד שמות של אנשים, כי באמת אני אוהב כל יהודי ויהודי מעם ישראל אהבת נפש. הרי אני אוהב כל יהודי כנפשי ומאודי. ואני בוכה עליהם, ואני קורע את הבגדים עליהם. אבל כואב הלב, איך אפשר להתרחק? אנחנו מאבדים עם הדברים האלה, מאבדים את הקשר שלנו עם בורא עולם. התמימות לא תזיק לנו. ההתבטלות לאמת, הדבקות בחכמים, בצדיקים. תדעו לכם, שמה שהציל את עדות המזרח, מהכפירה, זה הייתה התמימות שצוחקים עליה. הקמעות, כמו שאמר אותו אחד, נושקי הקמעות, הקברי הצדיקים, זה הציל אותנו. זה. לא נכנסנו לעולם של תחכום, של אנשים שמבקרים את רבניהם ואת מוריהם. הצדיק הוא מעל הכל אצלנו. אם אנחנו גם רואים דברים שהם לא מובנים, שותקים, לא מובן, אומרים לא מובן. אבל זה שמר לנו על הזיק של הקדושה. רבי יוסף יעבץ, אחד ממגורשי ספרד, כותב בהקדמה שלו לפרקי אבות, בשנת 1492, כשיהודי ספרד גורשו, 9 באב, 5,252 שנים לבריאת עולם. שנת מזרה ישראל יקבצנו, מזרה, מפזר. עזבו ביום 9 באב,
את ספרד, 300 אלף גולי ספרד. מתוכם רק 150 אלף וקצת פחות הגיעו למקומות אחרים. 150 אלף טבעו בים, מתו. היו מגיעות אוניות, מוציאים מגורשים אל הים, הספנים זורקים את היהודים למים וחוזרים כדי לקחת עוד ולוקחים מהם כסף. נורא. והספרדים השאירו ברירה. והפורטוגזים אמרו, מי שרוצה להישאר בספרד או פורטוגל, צריך להמיר את דתו. אם לא, תצאו בלי הכסף שלכם. אתם יודעים מי הלך ומי נשאר? מי שהלך היו היהודים הפשוטים. מי שנשאר היו כל הבנים של הפילוסופים, של אלה שאחזו מעצמם. הפילוסופים כולם ביום פקודה עזבו את השם בשביל כסף. המירו את דתם. כשאדם מתחכם נגד בורא העולם, חושב את עצמו חכם, הוא מוצא את עצמו בחוץ. מה ראה קורח לחלוק על משה רבנו? קורח היה גם מקובל גדול. הוא ראה בשורשי הנשמות שיש בנו צדיק ששקול כנגד משה ואהרון. מי הוא הצדיק הזה? שמואל הנביא. אנחנו אומרים בתהילים, ואנחנו אומרים את זה בקבלת שבת, את המזמור הזה. משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקוראי שמו. מכאן ששקול שמואל הנביא כנגד משה ואהרון. אנחנו אומרים, כל הגדולה הזו יוצאת ממני ואני לא אחלוק עליו. חלק עליו, נבלע באדמה. ובני קורח לא מתו, חזרו בתשובה ברגע האחרון. אמרו, משה אמת ותורתו אמת. כן, אביאל ואסף. כן, והם יצאו, ומהם יצא שמואל הנביא. אדם צריך להתבטל לצדיקים, להיות טעם, להיות תמימות, פשיטות, אמונה בתורה בקדושתה. לא לחשוב, אני חכם, אני פילוסוף. יש כאלה שאומרים, התנאים טעו. מה טעו? הקדוש ברוך הוא אומר, אם ריק הוא מכם, אתה יודע למה אתה לא מבין אותם? כמו שיבוא בן אדם, יקשה קושיה על איינשטיין. אם אתה יודע מתמטיקה כמו איינשטיין, ואתה יודע חוכמה כמו אותו, אתה יכול לבוא ולבטל את דבריו. אבל אם אתה לא יודע, כנראה שהקושיה שלך היא נובעת מחוסר ידיעה, מחוסר השגה בחוכמה שלו. הוא אמר דבר, חכמי ישראל היו כל כך קדושים, משה רבנו כל כך קדוש. פעם בא אליי מישהו, אמר לי, אני אוכיח לך שאין תורה, פרופסור אחד. אני לא רציתי להתעמת איתו, הוא היה בן 70. אמרתי לו, תשמע, אתה בן 70, אני בן 25. אתה קראת הרבה דברים בחיים יותר ממני. אני לא מזלזל באוצר הידיעות שלך. אבל אם אני לא יודע לענות לך, זה אומר שהתורה לא נכונה? זה אומר שאני לא למדתי מספיק תורה. אם יבוא אליי מישהו ויגיד לי שהשמש שיש בחוץ זה פנס, והוא יוכיח לי, ויגיד כמה קושיות, אין לי תשובה. זה אומר שהוא צודק בגלל שאין לי תשובה? זה אומר שאני לא יודע מה זו השמש. זה מה שזה אומר. כן? יש לך קושיה על הצדיק? קושיה גדולה, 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 גדולה. זה אומר שהצדיק לא הצדיק? זה אומר שהשם לא שלח אותו? זה אומר שאתה לא הבנת, זה מה שזה אומר. תגיע לדרגתו, תגיע לגדולתו, תהיה יותר חכם ממנו. פעם אני זוכר שהיינו ילדים, אז אמרתי פעם לאח שלי, הרב הזה יותר גדול מהרב הזה. אז אבא שלי שמע את זה, הוא מאוד כעס עליי. הוא אמר לי, כדי להגיד, הרב הזה יותר גדול מהרב הזה, אתה צריך להיות יותר גדול משתיהם, כדי להחליט שזה יותר גדול מזה. איך אתה יודע שזה יותר גדול מזה? משווים בין הרבנים, זה יותר גדול מזה, זה יותר קטן מזה. אתה צריך להיות יותר גדול משניהם כדי להחליט כמה גדול הוא וכמה קטן. איך אתה יכול להגיד יותר גדול מזה? אתה יכול להגיד, הפרופסור הזה יותר גדול מהפרופסור הזה, איך אתה יודע? אתה צריך להיות יותר חכם, לדעת את כל מה ששניהם יודעים, לקחת את כל מה ש... ולהעריך, להגיד, זה יותר גדול מזה. היום, הכל שפיט. איך אמר אהרן ברק? הכל שפיט. אפשר לשפוט הכל. אפשר לדבר על הכל.
כל אחד מדבר בעקמומיות, יש לו כבר דעה על כל דבר בעולם. הוא עוד לא קרה חצי דקה, הוא כבר יודע בדיוק מה זה. זה הרס את קורח, הרס אותו, הוא איבד את העולם הבא שלו. איבד את העולם הבא, הוא בא והרס בעם ישראל, אחד מ-13 עיקרים של התורה הקדושה. הוא בא והוריד את כל קדושת התורה מן השמיים. אדם שאמר, אני מקבל את כל התורה כולה. אבל דבר אחד שאמר משה רבנו, נראה לי שהוא המציא את זה. האדם הזה, איך קוראים לו? כופר. אבל הוא מקיים 612 מצוות. איפה ה-13? אתה לא מאמין זה מן השמיים? אתה כופר. את ה-612 אתה עושה בגלל שנוח לך, לא בגלל שאתה מקבל את התורה של השם יתברך. כמה צריך להתפלל לעבוד את השם יתברך בתמימות? לא פשוט לעבוד את השם בתמימות. חושבים שזה קל. התמימות והפשיטות זה העבודה. כתוב בפסוק, אדם ובהמה תושיע השם. מה העניין של אדם אצל בהמה? בהמה זה בהמה. אומר המדרש, אלו הצדיקים שמשימים עצמם כבהמה. אתם חושבים שהצדיקים אין להם קושיות? לא מפריע לצדיקים השואה? לא מפריע להם שהם רואים ילד קטן שפתאום נהיה חולה? לא מפריע להם שהם רואים בן אדם שכל ימיו היה בסדר, פתאום הוא זה? מפריע להם. אבל השאלות שלהם לא מפריעות להם בעבודת האלוקים. כולנו יש לנו שאלות. עדיף לא לשאול את הקדוש ברוך הוא את השאלות, כי הוא יקרא לנו להסביר לנו אותם. כן. אדם שיש לו יותר מדי שאלות, בורא העולם לוקח אותו כדי להסביר לו. פשיטות, תמימות. תראו, בסופו של דבר, גם קורח היה לו נקודות טובות. אין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר כל בריאה. אנחנו עכשיו הבאנו מצד אחד, זה מאוד, תראו, מצד אחד הבאתי לכם את הירושלמי, שאומר שקורח היה אפיקורס. אבל בואו נסתכל על נקודה אחרת של קורח. הארי הקדוש אומר חידוש, אתם כולכם יושבים על כיסאות, אז אתם לא טיפלו כמוני, אבל אתמול. הזוהר הקדוש אומר על קורח, שכשיבוא משיח, תשמעו אותו, מי יהיה כהן גדול? אהרון הכהן. מי יעזור לו להיות כהן גדול? מי יהיה איתו? קורח. צדיק, כתמר, יפרח, סופי תיבות, קורח. צדיק, קוף, כתמר, רש, יפרח, חץ. קורח יהיה כהן גדול. כן? יש משפחה אצל התימנים, משפחת קורח. כן? הם לוויים, הם בני קורח. בני קורח היו צדיקים. למנצח לבני קורח מזמור. היה רב של יהודי תימן, הרב קורח, ידוע. רבי יחיא קורח. כן, היו חברים. הם נולדו שלישייה, משפחת קורח. כן? היו, יש להם קול. איזה קול. הרבה מהתימנים הם משתייכים על שבט לוי. לכן כל הזמרים הים תיכוניים, תימנים. תימני שאין לו עבודה הולך להיות זמר. יש להם קול אדיר בגנים שלהם, יש להם את זה. כי כולם מעורבים ממשפחות של לוויים, והלוויים היו משוררים בבית השם. כן? כשיבוא משיח, אני חושב שכל מי שיעמוד שם ישיר יהיו תימנים בכניסה לבית המקדש. יש להם קול מתנת שמיים, אי אפשר להסביר את זה בצורה אחרת. הם לוויים, רובם יש להם הרבה לוויים. כן? עזרא הסופר, אתם יודעים? הוא ראה כשהוא בנה את בית המקדש, השני, היו שתי קהילות גדולות מאוד של לוויים. אחת הייתה בחצי האי ג'רבה, והשנייה, המשפחה של הלוויים השנייה הייתה בתימן. והוא כתב להם מכתב, בניתי את בית המקדש. אני מבקש מכם לעלות לירושלים, חסרים לנו לוויים. חסרים לנו לוויים, תעלו!
אבל הם היה טוב להם, היו בעדן, בצנעא, היו מבסוטים, היה להם גת, היו בג'רבה, היה להם דגים, היה להם דגים, היו מבסוטים, שלחו לו לעזרה, סופר מכתב, מי אתה בכלל? אנחנו לא רוצים לבוא. הוא שלח להם ככה, מכתב. קודם כל, כל המעשרות שהיו נותנים לכם ללוויים, אני אבטל את זה, אני אגיד שאפשר לתת גם לכהנים, כי כהן הוא גם לוי. והוא כתב לג'רבאים, אם תישארו שמה אני אקלל אתכם שלוי לא יוכל להישאר בחיים, באי הזה יותר משנה. לא יעבור את השנה שלו חי. ואצל תימנים, אמר להם, אם לא תעלו, יהיה לכם עוני ומחלוקת בכל בית כנסת. הם קיללו אותו שימותו הילדים שלו, השם ישמו. וכך היה. בג'רבה, אתם יודעים שבאי ג'רבה, חצי האי ג'רבה, עד היום, אין לוי שהולך לגור באי הזה יותר משישה חודשים ויום אחד. למה זה כבר? שש חודשים ויום אחד זה רוב של שנה. פוחד למות. אין לוי. בג'רבה אין לוויים. פוחדים. בגלל הכללה של עזרא הסופר. הם מתו כולם. ואצל התימנים סבלו מעוני קשה. אוי, איזה עוני. במשך הדורות. ומחלוקות. בגלל הסיפור הזה שלא רצו לעלות לבית המקדש. לא אהבו את ארץ ישראל. נשארו קשורים לחומריות שלהם לחוץ לארץ. כמה יהודים צריכים לעלות לארץ ישראל? האנגלים לא מחשבים את עצמם לתימנים. טוב, זה בגלל האנגלים, זה חושבים את עצמם שבגלל שהאנגלים היו אצלם, אז למדו קצת אנגלית, אז הם לא תימנים. בסדר? שירגישו טוב עם עצמם. בסדר? על כל פנים, הלוויים, עכשיו הם שוררים בבית המקדש. אומר לנו הארי הקדוש, תשמעו טוב, שקורח, הוא יהיה כהן גדול. למה? עכשיו בואו תראו, אני אגיד לכם דבר פלא, תסתכלו, אנשים לא שמים לב. מה קורח אמר למשה ולאהרון? כל העדה, כולם קדושים, ובתוכם אדוני. מדוע אתם תתנסו על קהל אדוני? קורח רצה להיות כהן גדול. כאב לו, למה הוא לא יכול לשרת את השם? באו איתו עוד 250 איש, שכולם ראו את עצמם מועמדים, לכהונה גדולה. עכשיו אתם רואים רענן המלאה כולה במודעות, ראש עיר, ראש עיר, פתאום אתה רואה כל כך הרבה מועמדים רוצים להיות ראש עיר. מעולם לא ידעתי שיש כל כך הרבה, יש אחד כותב, שמה, מגיע לרעננה, כן? הוא רוצה את עצמו, הוא מגיע לרעננה, כן? הוא מגיע לרעננה. כל אחד אומר, אני כזה גדול, רענן העיר טובה, מגיע לה אותי, מגיע לה, מגיע לה. כמה גאווה, כמה כבוד. כן. אבל זה עוד עניין. הכל פנים הם רוצים להיות כולם כהנים. אבל עכשיו בואו נתמיין לעצמנו סיטואציה מאוד מעניינת. כשיש בחירות, ואדם מציב את עצמו בבחירות, אז הוא מבזבז הרבה כסף מהאוהדים שלו, צריך לשלם קמפיין של בחירות. אחרי הבחירות הוא לא מצליח. אז בימים הראשונים הוא מאשים את זה וזה, אחרי זה 3-4 שבועות הוא לא יצא מהבית שלו מהבושה, ואחרי 4 שבועות לאט לאט, אתה רואה אותו משתחל איזה אירוע, לאט לאט, כן? אבל בואו נחשוב, נגיד יש 15 מועמדים, והיינו אומרים למועמדים, מתוך ה-15 מועמדים, יש אחד שיוצא. אבל כל מי שלא נבחר נכנס לבית סוהר, לשנה. אף אחד לא היה רוצה להגיש מועמדות. עכשיו פה, כשמגיעים ה-250 איש, ה-251, כי יש הארון, ועוד 250, כן? תסתכלו טוב עכשיו. מפה, מי שחושב חשבון, שיחשוב טוב איתי. אומר להם, משה רבנו, אין בעיה. תבואו מחר כולכם עם מחבטות של קטורת, תהיו כמו כהנים גדולים. מי שיבחר בו השם, הוא הקדוש. מברוק. כולם הולכים לחייתים לתפור בגדים של כהן גדול. רגע, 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 אומר להם משה רבנו, הוא מסייג את הדברים שלו. כל מי שלא ייבחר, הוא לא חוזר לבית. לבית כברות הוא הולך. יבחר קדוש ברוך הוא באחד,
כל השאר ימותו. מפחיד, אה? אתם יודעים כמה זה, כמה זה יוצא במחינת אחוזים? 99% פסיק 6 ימותו. 0.4, תחשבו, 250 איש, בואו נחלק את זה לאחוזים. כן? 200 מבחינת אחוזים, זה יוצא לנו 0.5%, כן? כל אחד. תוסיף עוד 50, זה יוצא 0.4, נכון? 250 חלקי 1,000 זה 4, נכון? אז 0.4 זה שתיבחר להיות כהן גדול. 99% פסיק 6 שאתה הולך לבית קברות. והם נשארו. מה זה אומר? שהם אהבו את השם, נכון? הם אהבו. הרי אין דבר כזה בעולם, סתם תאווה גשמית, שגרומת לבן אדם למות. תראה, זה גם אומר, כן? זה אומר, זה מראה לך שבשעת מחלוקת, שתבינו, יש פה שתי דברים. אני רוצה לדבר על שתי אפקטים לכל הכיוונים. שתבינו שכשבן אדם הוא בטירוף של מחלוקת, 99% פסיק 6, הוא מבין שהוא הולך לרסק את הפנים שלו, והוא נשאר בפנים. הרי כשיש מריבות, מה אתם חושבים? כשיש מריבה, השם ישמור, בשלום בית, ואחד מן הדדים בא ואומר, אני אלך עד הסוף. לא אתה תבוא ותגיד לי מה לעשות, אני אלך איתך עד הסוף. איך אמרו, רס בנענק, כן? מה קורה? הרי אתה יודע שאתה מתרסק, אבל אני אלך עד הסוף. זה ככה זה קורה. קשה, קל לנו להסתכל על זה עכשיו בחוץ, ואנחנו צוחקים על זה כולנו. אבל בואו נצלם את עצמנו בשעת מריבות, איך אנחנו נראים. אנחנו נראים בדיוק כך. אנחנו הולכים לשבור את הראש, לצלול מקומה רביעית עד למטה על רצפת אבנים, ולהתרסק. אבל אנחנו הולכים, מתפללים לאל שברגע האחרון ההוא יקנע. איך סבתא שלי הייתה אומרת? תמיד אומרת. הייתה איזה משרתת באיזה בית, אבל הייתה מאוד גאוותנית. היה לה גאווה. פעם אחת בבית, מספרת במרוקו ככה, והיו לי צוחקים על זה. אז בעל הבית איפה שהייתה עובדת, אשתו הכינה קוסקוס גדול לכל המשפחה, הזמינו חברים. עכשיו בעל הבית יודע שהיא ענייה מסכנה. אז הוא קורא לה, בואי תאכלי איתנו. והיא אומרת, אני לא רוצה לאכול איתכם, יש לי בבית אוכל טוב שמחכה לי. עכשיו היא יודעת שאין לה כלום בבית. אין לה כלום. אבל בשביל הכבוד, אמרה, לא. והיא הולכת לאט לאט לקראת הדלת. מחכה שיפציעו בה עוד פעם, צ'ארי, צ'ארי, וכל זה תתכנס. היא עושה להם טובה שהיא מגיעה לאכול. לפני שהיא יוצאת, בעל הבית קורא לה. אז היא כולה שמחה, רוצה להיכנס. תסגרי טוב שאת יוצאת. תסגרי טוב את הדלת אחרייך. בן אדם עושה שטויות. לא מוכן להודות על האמת. אפילו שאתה יודע שמחכים לך רוב האחוזים שתפסיד. הרי מה אתה עכשיו עושה שטויות? נו מה? מה אתה חושב שמה שיהיה יותר טוב להיות לבד? שאתה תשבור את הראש שלך. שאתה תתחיל להתמודד עם בעיות, עם ילדים, עם סיפורים. איזה שטות! אבל האדם בשעת הכבוד שלו לא מעניין אותו כלום. הוא יורד במדרון של הרס עצמי, יורד במדרון, יורד, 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 מתרסק לגמרי, ולא אכפת לה. 250 איש, ראשי סנהדראות שהולכים להביא מחתות, יודעים שהם ימותו. משה רבנו עכשיו נותן להם, אומר להם, תשנו על זה בלילה. אבל הם תדעו לכם, מחר בבוקר אתם תביאו קטורת, זר שמביא קטורת ימות, כן? ומי שהשם יבחר בו, הוא יישאר. זאת אומרת ש-99% פסיק 6 ימותו מחר. 0.4 יישאר. אנחנו כולם הולכים לישון, והם באים בבוקר כולם עם מחבטות, עם קטורת. ריבונו של עולם, תגיד, אתה הכנת את האמבולנס שיקח אותך לחדר מתים? לחברה קדישה? לא, אני אבחר. מה אתה תיבחר? כמה זה צריך
לזעזע אותנו. לזעזע. האדם לא מבין לאן הוא חותר, כמה רע הוא עושה לעצמו עם המחלוקת. הלב שלו נאטם. הוא בטוח שהוא ירוויח. השם ישמו. השם יצילנו מן המחלוקת. היה אומר רבי דניאל מקלם במחלוקת, 5 דקות ראשונות, תמיד ישנו אחד שצודק ואחד שלא צודק בסיפור. אחרי 5 דקות, כולם לא צודקים. למה? כי כבר יצאת מהפרופורציות. כולם משתגעו פה. תמיד אני אומר, כולם משוגעים. לא, אל תגיד, הוא השם, אין כזה דבר הוא השם. אתה ליבטה, שפכת נפט. אין דבר כזה, כולם... עכשיו, ברגעים כאלה שכולנו יושבים פה מסביב לשולחן, כולנו, כולם, כולכם תגידו שאני צודק, וגם אני אומר שאני צודק. אבל בואו נצלם, אם היה מישהו מצלם אותנו עם וידאו, איך אנחנו נראים בשעת מחלוקת, היינו מסתכלים על זה אחרי זה, במקרה הטוב היינו מתפוצצים מצחוק, איך אנחנו נראים. במקרה הפחות טוב היינו בוכים. ככה אנחנו נראים. ככה אנחנו נראים. אבל, בכל זאת, ה-250 איש הללו, הם רצו להתקרב לשם יתברך. אי אפשר לומר שלא היה פה גם רצון לשם. כי הרי תבינו, בהיגיון נורמלי, אתה הולך למות, 99.6% אתה הולך למות, ובכל זאת הם רצו להקריב. לכן הקדוש ברוך הוא לקח את המחתות שלהם ועשה מהם ריקוע על המזבח, ריקעו, לקחו את המחבטות הללו מן החושת, דפקו עליהם עם פטיש, וציפו בהם את המזבח. המזבח הוא זה שעושה שלום. כשמגיעה הסוטה, שיש לה בעיות של שלום בית עם בעלה, הוא קינה בה, ואמר לה, אל תדברי עם זה, ואל תדברי עם זה. מוליכים אותה למזבח. כתוב שכשאדם יש לו בעיות של שלום בית, המזבח בוכה עליו. בוכה עליו. למה המזבח בוכה עליו? בגלל זה. בגלל הנחושת שיש שם, המזבח בוכה עליו, שהוא הולך להתרסק, שהוא הולך לפרק כל מה שיש לו, בלי לחשוב יש ילדים. אני תמיד אומר לאנשים, אנשים באים אליי אומרים לי, זהו, החלטנו שאנחנו הולכים. אני אומר, כבר חשבת על השבתות שבהם הילדים שלך היו לבד? חשבת על זה? חשבת על הליל הסדר שהילדים שלך היו לבד? חשבת על החתונות, חשבת על השמחות, על היום הולדות של הנכדים. חשבת על כל, לקחת את הכל בחשבון. לא רק את העצבים שלך עכשיו, ברגע הזה. ואדם לא חושב על כל זה. היצר הרע, העקוב הוא הלב, הלב העקוב. הלב של האדם, כמה אדם צריך לתקן את הפנימיות שלו. כמה אדם צריך לתת מהאגואיסטיות שלו, מהזעמים, מהקנאות. מכל הדברים שמבלבלים אותו. כמה יהודי צריך להתפלל לשם יתברך, שייתן לנו את המנוחה, את הרגיעה, את הרצון לשלוט על עצמנו ולא לכעוס. כמו שאנחנו אומרים, שלא יכעוס ולא אכעיס אותך ריבונו של עולם. כשיהודי כועס, הוא מכעיס את הבורא יתברך. אמר לו, על מה אתה כועס? על מה אתה כועס? הכעסים הם שורש המחלוקת. תראו, הרמב"ן הקדוש באיגרת שלו, כותב לבן שלו, בני, היזהר, בני מן הכעס, שהיא מידה רעה, יותר מכל, להחטיא בני אדם, ועבר רעה מבשריך. הכעס גורם למחלוקת. הכעס הראשון, קורח כעס, שמה? מה יקרה? אני לא יכול להיכנס לארץ ישראל עכשיו עם הכסף שלי. אני אשחב עם זה במדבר. 40 שנה, אני אמות, אני לא אענה. אחרי זה התחיל לבוא ולחשוב על משה רבנו. אחר כך בא לכפור ביקרי התורה. ביקרי התורה. ונראה מצד שני את הענבה של משה רבנו. מה הציל את משה רבנו? למה הכעס לא פגע במשה רבנו? תראו מה קורה למשה. וישמע משה, ויפול על פניו.
משה נפל. לא, הוא לא החזיק במחלוקת, בכה. זה סירחון רביעי, חטאו בעגל ויחל משה. במתעוננים ויתפלל משה. במרגלים ויום המשה אל משה אל השם ושמעו מצרים. במחלוקתו של קורח נתרשתו ידיו. כשיש מחלוקת, היות וזה נגע במשה, הוא גם לא יכול להתפלל. משה רבנו, למה נתרשתו ידיו? משה רבנו באמת היה רוצה להתפלל עליהם. אבל משה פחד אפילו להתפלל, שאולי מתוך כאב הוא יבכה לשם יתברך, על הצער שהוא סובל. אז גם לא היה להם צדיק, כמו משה רבנו שהתפלל עליהם. קורח הפסיד את הצדקות של משה רבנו. משה פחד להתפלל, השם אולי נתפלל, ואני אגרום רעה ליהודי בתפילה שלי. אז הוא לא התפלל. נתרשלו ידיו, ויפול על בניו. איזה משה רבנו, תראו איך הוא בוכה, הולך לדתן ואבירם, מתחנן אליהם, אני מתחנן. בדקות הללו תשמעו אותי. אל תיכנסו למחלוקת. הגמרא אומרת, מחלוקת דומה לנזילה של מים. מתחילה הנזילה בבית, אדם אומר, זה בקונטרול. פתאום הצינור מתפוצץ, ואתה כבר לא יודע איפה לשים את הראש שלך. ישנה הצפה אדירה. זה כמה שמדברים על זה, צריך לדבר על זה. זה נראה לכם, אני אומר, כמה כבר הבן אדם הזה יכול לטחון לנו על מחלוקת? כן, כל יום אנחנו נופלים בזה. נופלים בלשון הרע, נופלים בסיפורים. המחלוקת היא מטורפת. אני אומר איזה צדיק, תראה מה זה מחלוקת, אומר, תסתכל. כשקין והבל, היה אדם הראשון, היה קין והבל, נכון? אומר, תחשוב, על מה הם רבו קין והבל? על מה הם רבו? על מה הם רבו? הם רבו על שטח, אדמה. אומר, ריבונו של עולם, יש שלושה אנשים בעולם, עוד לא נולד שט בכלל. קין, הבל ואדם. יש לנו אוסטרליה, אמריקה, הצפונית והדרומית, אסיה, אירופה, ואפריקה. שלושה אנשים, כל העולם שלכם. מה, על מה, על מה הרג קין את הבל? על השגת גבול. הוא נכנס קצת לשטח שלי. על מה? כל אפריקה שלך, כל אסיה שלך, כל אירופה שלך. על מה אתה עושה את זה? לא, הוא נכנס בגבולי. שכן שלך עשה מזגן, קצת מפריע. חנה בחנייה, חנה בחנייה שלי, יורד למטה. לפעמים אתה רואה את זה, זה נורא והיום. אתה יכול לראות את אנשים, אתה מגיע חונה בחנייה, אין לו שום רכב ליד. הוא יבוא, הוא יוצא לך, אתה משיג גבול. ריבונו של עולם, היה שווה כל האנרגיות. הרי האדם הזה ילך עוד שעה, ילך מכאן. לא, הוא ילך, יבזבז כסף, ישים שלטים, ישים מצלמות, ישים דברים. ישים דבק. ישים דבק, יפריע לאנשים. זה לא יאומן. לא יאומן עד כמה לפעמים המידות הרעות שיש באדם לא נותנות לו. הוא חייב ללכת ולהחזיר לו ולתת לו. וזה מה שהתורה אומרת לנו. התורה מזהירה אותנו. ולא יהיה כקורח וכעדתו. לא להחזיק במחלוקת. לפעמים בן אדם גם, הוא מספר מחלוקת. אישה נגיד בעבודה, חברה שלה עשתה לה משהו רע. אל תספרי לבעלך מה שקרה לך עם החברה. וגם בעל, אל תספר לאשתו. אני אומר את זה תמיד. הראש כותב, מי שוכב את חיקך, שמור פתחי פיך. למה? תחשבו. בני זוג, מגיע אחד מהעבודה, לא משנה, בעל או אישה. אני מדבר בצורה כללית. זה לא פה מכוון ל... מגיע אחד מבני הזוג, בן הזוג של ההורא אומר, יש לך פרצוף תשעה באב. אני מדבר בלשון זכר, זה יכול להיות גם לשון נקבה, כן. יש לך פרצוף תשעה באב היום. מה קרה? אל תשאל. ההוא בעבודה אמר לי כך וכך. ומה ענית לו? לא עניתי כלום. איזה פרייר. הייתי מוריד לו את האוזניים. הייתי
מכניס לו כמו שצריך. וכל הלילה הוא עושה לו קוטשינג, איך להחזיר לו. עובד, תחזיר לו, תבוא. ובעבודה בבוקר, אל תשכח, תוריד לו את השיניים. תכניס לו. ואבי אביו. טוב, ההוא מסכן הולך. אחרי כל ה... כן, והוא... אחרי 3-4 חודשים הוא רב עם בן הזוג שלו, פתאום בן הזוג שלו מוריד לו את כל המילים שהוא אומר, מה, אפילו החבר שלך אמר את זה עליך. כמה אדם צריך להיזהר. אומרת הגמרא, תולה ארץ על בלי מה. הקדוש ברוך הוא, תעלה שמו, שם את העולם על כלום. כשבן אדם יש לו גלובוס על השולחן, הגלובוס יש לו בסיס קטן למטה שתופס אותו. אתה מסובב את הגלובוס, אתה צוחק, אתה חושב שהעולם מסתובב, כן? כמו שהעולם מסתובב. אבל הוא עומד על איזה ציר למטה. אבל הקדוש ברוך הוא תולה ארץ על בלי מה. אין כלום. הוא רק נמצא באוויר, כמו כוח הגרביטציה, הכוכבים, יש כוכבים שמושכים אותו מפה, כמו מגנט, שיש מגנטים מכל הכיוונים, וזה תופס אותו במקום שלו, והוא לא זז לכאן ולכאן. כי המשיכה פה יותר חזקה, פה יותר, כן? פלא פלאות של הבורא יתברך. אומרת הגמרא, אל תקרא על בלי מה, על מי שבולם את פיו בשעת מריבה. תנשוך את השפתיים חזק. תגיד, אני לא עונה. אני לא אכנס למשחק שלו. אני לא אכנס למשחק הזה. אני לא אחזיר. אם הוא טיפש, והוא הרס משהו, הוא הרס את הכוח שבורא העולם נתן לו, אז אני אמשיך את זה? חובות הלבבות, תשמעו מה שאומר חובות הלבבות. מספר, היו שניים, היה חסיד אחד שהיה מישהו שדיבר עליו לשון הרע. תינף אותו בכל העיר, לכלך עליו. מה עשה אותו אדם? שלח לו מתנה כמה בקבוקי יין, זרי פרחים, קופסאות שוקולד. אמר לו אותו אדם, תגיד לי, אני לכלכתי אותך, דיברתי עליך רע, ואתה שולח לי שוקולד, שולח לי יין. אמר לו, מה? זה חידוש של חובות הלבבות, תשמעו מה שאומר. אמר לו, כשאתה דיברת עליי, נתת לי מתנה את כל המצוות שלך ולקחת את כל העבירות שלי. לא מגיע לך מתנה? לקחת את כל העבירות שלי, נתת לי את המצוות שלך, נתן לך בקבוקי יין, שוקולד, וויסקי, מה שאתה רוצה אני אביא לך. תדעו, כשבן אדם מדבר לשון הרע על השני, לוקח את העבירות של השני עליו, על הכתפיים שלו, ונותן לו את כל המצוות שלו. יבוא בן אדם, יבוא לשמיים, יגידו לו, אתה עשית הצדקה, נתת $1,000,000 לזה כמו, אני לא נתתי, נתתי בחיים שלי כך וכך, לא היה לי מיליונים. יש מישהו שדיבר עליך לשון הרע, והוא נתן $1,000,000 לדקה, זה עבר אליך. והוא, פתאום יגידו לו, אתה עשית עבירה כזאת, עבירה כזאת. אני, מה פתאום, מה עשיתי? אתה דיברת לשון הרע על בן אדם שהיה לו את זה, לקחת את זה איתך. השם יעזור לנו שבעזרת השם נהיה כל הזמן חזקים, נתבונן טוב טוב בלקחים של קורח ועדתו. נברח מן המחלוקת. אדם צריך לדעת, אם לא אמרת את המילה האחרונה במריבה, לא יצאת פרייר, לא יצאת קטן. יצאת ענק! לא יצאת קטן. יצאת ענק שבענקים. אל תפחד להיות חלשלוש, אל תפחד מזה. אתה הגדול האמיתי, הנשמה שלך מתעלה. יש פעמים אישה או איש, יש להם מריבה. אז כל אחד משתם אומר, מה, אם אני לא אגיד את המילה האחרונה, הוא ידרוך עליי פעם הבאה. זה לא נכון. תן לו להתלכלך. הוא ירגיש, אם אתה שותק. פעמים אדם אומר, אם אני שותק, הוא ימשיך לדרוך עליי, זה לא נכון. הוא ירגיש, איך אומר הנביא? הנביא אומר, תייסרך רעתך, תדעו לכם. שכשבן אדם עשה רע על השני, הרעה שהוא עשה, היא זו שמייסרת אותו. היא זו שפוגעת בו. דיבור רע, הוא לא שייך לך, הוא שייך למי שאמר אותו. זה יישאר ארץ טוב, זה יפגע בו. תשתוק. תשתוק את התראה. אבל אנשים קשה להם, קשה להם עם ה... עם ה... הם רוצים, הם לא יכולים להבליג, הם רוצים לענות, רוצים לענות. וזה לא נכון, בן אדם מרוויח יותר כשהוא שותק. תעשו ניסיון ותראו את זה. זה אמת לאמיתה. להגיד כפרת עוונות, השם אמר לו כלל, אם זה שיהיה לי כפרה, שהצער הזה
ימחק לי איסורים, ימחק לי מיטה, ימחק לי כל מיני דברים. כשאדם הולך עם האמת הזאת, אז הקדוש ברוך הוא מרפא אותו, מרחם עליו. אומר פלא יועץ, אומר, בושה זה קשה, נכון, אבל תחשוב, אני עכשיו, אתמול נפלתי, התפרקתי כל הגוף. אני אומר לעצמי, אם מישהו היה מבייש אותי דקה, הייתי מרגיש לא נעים דקה, אבל עדיף לי מאשר כל הגוף שלי, לא יכול לשבת, לא יכול להזיז את היד. היה עדיף לי לקחת איזה ביזיון, לשתוק. וזהו זה. והייתי גובר עם הסיפור. אבל כנראה שאני כנראה הגבתי באיזה פעמים, אז הקדוש ברוך הוא אמר, יאללה, לא, תיקח, כך. אומר פלא יועץ, אם האדם היה יודע מה זה ביזיונות, היה הולך לחפש ביזיונות ברחוב. באמת. אז אם הקדוש ברוך הוא נתן לך את זה, תשתוק. קבל את הביזיון שלך, תרים את העיניים למעלה, תבכה, יכאב לך. אני לא אומר שזה לא יכאב. אני לא אומר שזה לא יכאב, זה יכאב. אבל עדיף זה מאשר בעיות בריאות. יכאב לך ותגיד, ריבונו של עולם, תראה את עוני, תראה את צערי, ושיהיה חשוב לפניך, כאילו הקרבתי לפניך קורבן. והקדוש ברוך הוא מסתכל על האדם, תולה ארץ, אל בלימה תולה, המי שבולם פיו, תשתוק, תשתוק. אל תיתן לזה המשך, תהיה חכם. אתה בוודאי תנצל, כמו משה רבנו. אם משה היה עונה לקורח, היה נכנס גם הוא. היה קורה לו משהו. משה ויפול משה על פניו. מה זה ויפול משה על פניו? הפשט הפירוש האמיתי. אתם יודעים למה משה נפל על הפנים? למה לא כתוב ויפול משה? למה, מה זה על פניו? משה שם את הפה שלו על האדמה כדי לא לדבר. הוא ראה שהוא לא מסוגל, שזה קשה המילים של קורח. מה עשה? מיד נפל על האדמה. למה נפל על פניו? כדי להגיד לעצמו, אני מן האפר ואני הולך לאפר, מה אני עכשיו צריך לבזבז? כמו שכתוב בנביא, ייתן באפר פיו, מישהו מכאיב לך, שים את הפה באדמה, תשתוק. תשתוק, יעבור זעם, אתה תתרומם, אתה תצא הגיבור האמיתי. לא לחשוב שמישהו עונה, הוא חזק, שמזכה אותנו, שנלך בדבקות הזאת באמת, ונראה רק נחת, שלום, אהבה ושמחה, לטוב לנו ולבנינו, עד עולם, אמן ואמן.